מצטרף לברכות לכל מי שעסק במלאכה, בוודאי ליורם ולחיים, לכל חברי המערכת, רואים לכל שבח, וכל מילה נוספת מיותרת, כי המוצר מדבר בעד עצמו, אם אפשר לקרוא לזה מוצר. אני באמת שאני מרגיש קצת נבוך, כי שמעתי לפני כמה דקות מחיים שאין חרדיות אחת, ויש 200 אלף, עכשיו שמענו מידידיה שאין ציונות דתית אחת, ועוד נזמן, תשמע שגם אין חילוניות אחת, וממני. בקיצור, אז על מה נשאר לנו לדבר? כלומר, אנחנו בעצם מדברים על שום דבר, אבל האמת היא שבדקות הספורות שיש לי, אני רוצה לדבר באמת על המעבר שעברנו, אני לא אגיב לדברים, כי זה אולי נעשה בסבב השני, אבל אני יכול לומר שכשמדברים על דת ומדינה, או דת ואו מדינה, כפי שאני נוהג לקרוא לזה, מכיוון שהשאלה עם שני המלכויות האלה יכולות בכלל לחיות ביחד, החרדיות עברה מהפך מאוד גדול. ראשית, אם נחשוב במישור הפוליטי, ואני התבקש להתייחס למישור הפוליטי, צריך לזכור, בכנסת הראשונה הייתה חזית דתית מאוחדת. המזרחי, הפועל המזרחי, אגודת ישראל, פועלי אגודת ישראל, הלכו ביחד לרשימה, דבר שהיום כשיגידו אותו, נראה כמשהו, כמין איזה משהו הזוי. אז מצד אחד, הגענו לכיתוב, וכמו שאמרו פה, יש מיליון חרדים ושני מיליון דעות פוליטיות בתוך החרדים, מצד אחד. מצד שני, כאשר מסתכלים על המפה הפוליטית היום, העובדה שיש מועמדת, יש כאלה שיגידו שהיא כן חרדית או לא חרדית, במפלגה לא דתית בכלל ולא חרדית, זה דבר שלא היה מעולם. אני חושב שאחד האתגרים, ואולי זה יעלה פה ולא הוזכר פה מספיק, כמה שינויים שהם מאוד משמעותיים, אם מסתכלים שוב בפרספקטיבה היסטורית. אחד, זה העובדה שבאמת הישראליזציה של החברה החרדית. הנושא של בית המשפט, אני הבאתי בראשות המאמר שלי תמונה שלדעתי היא אומרת הכל. השר יעקב ליצמן, אז היה שר, לימים רק סגן שר, שנאבק על זה שהוא יהיה סגן שר בממשלה, שבמשך עשרות שנים החרדים רצו והלכו על זה לבג"ץ, שהוא כמובן עינן, והוא מאוד שמח שהלכו על זה לבג"ץ. עומד בטקס יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, עם זר פרחים, שזר פרחים, מי שלא יודע, זה מנהג של חוקות הגויים, אצל יהודים לא שמים בדרך כלל פרחים על קברים או על מצבות, מקבל את הזר מחיילת, נציג חסידות גור, מקבל את הזר מחיילת שעומדת במכנסיים צמודים. מי שמכיר את הלכות הצמודים של חסידות גור, מבין מה המשמעות של הדבר הזה. והדבר הזה לא רק שהוא מוכן לעשות את זה, כן, כי הוא רוצה את זה, והדוברים שלו מפיצים את התמונה הזו. אז נבין מה קרה פה, אז כשהיינו שומעים את האדמו"ר מגור, היה אומר, בא לי ראה ובא לי מצא, כרת, עבודה זרה, שפיכות דמים, זה ירם ובא לי יעבור, אבל בפועל מה שקורה כמובן, הפער בין התיאוריה לבין המציאות. אז הנושא הזה, קודם כל שעל ההשתלבות של החרדים בתוך החברה הישראלית, דיברו פה על ההשתלבות כמובן של החרדים העובדים, ופה אגב שוב, צריך להזכיר, אם הזכרתי מקודם, פועלי אגודת ישראל, זה מפלגה שנעלמה, אנשים שעבדו, אבל היום היא לא קיימת כמפלגה, היא נמחקה לחלוטין מהמפה הפוליטית, אבל בפועל הרבה מאוד אנשים בתוך החברה החרדית, אותו מגזר שגם חיים כתב עליו ואחרים כתבו עליו, המגזר שעובד, הוא משתלב לא רק בהשכלה גבוהה, חלקו הגדול אגב לא לומד בהשכלה גבוהה, עדיין אנחנו צריכים לזכור שהאחוזים הם מאוד קטנים, שלא כל כך להתלהב, כמובן יש עלייה, מגמת עלייה, אולי עכשיו קצת בעצירה או אפילו בנסיגה, אבל בסך הכל מדובר באחוז קטן, אבל אחוז החרדים שעובד ומשתלב בחברה הישראלית הוא עצום. בין השאר אנחנו מדברים פה בהקשר המשפטי, בהקשר אחר אני בדקתי עשרות עתירות של חרדים לבתי משפט, לבג"ץ, השר ליצמן עצמו, נציג אגודת ישראל, עותר לבג"ץ, כן? דיברו פה על זה ש-6 אחוז, 4 אחוז מאמינים בבג"ץ, אבל הוא מגיש עתירה לבג"ץ על הסיפור של ההצבעות הכפולות בכנסת, לא עניין של דת ומדינה בכלל, עצם הנכונות שלו, ולא הוא היחיד, סכסוך בישיבת פונביץ', מגיע לבתי משפט להרכאות של הקום, מרימים יד לתורת משה, סכסוך בחינוך העצמאי, אחרי שבתי הדין של החברה החרדית מכריעים בו, הם פונים לבתי המשפט, אותם מרקעות של הקום שמרימים יד לתורת משה. אז זאת תופעה אחת שצריך לזכור אותה. אז התופעה של ההשתלבות של החרדים העובדים. הסיפור של הנשים החרדיות, שוב, זה כמובן מתחת לפני השטח, ועם כל הניסיונות של רות קוליאן והחברותיה ומיכל, וכל הפעילות הברוכות האלה, לפחות בעיניי, ובוודאי בעיניים ליברליות, אז נכון שהם לא יהיו, אני לא רואה שבעוד 10 שנים, בעוד 20 שנה, אגודת ישראל תציב מועמדת, למרות שעכשיו הם כביכול מחקו איזה מילה מהתקנון שלהם. אבל שוב, הנשים האלה שנמצאות בקלפי, צריך לזכור, בקלפי נמצאות מאחורי פרגוד, וחלק מהם לא יצביעו לאגודת ישראל, וגם לא לש"ס, וגם לא לדגל התורה. אחד הדברים המופלאים, דיברו פה על העלייה של החרדים, מיליון אנשים, מספר הנציגים שלהם בכנסת,
נעה בין המספר המקודש, 5, 6, 7, כן? הם לא, הם לא עולים, אז לאיפה כל השאר הולכים? אז יש את החבורה שמזכירה פה שלא הולכים בכלל להצביע, אחוזון מאוד קטן, הרוב כנראה מצביעים, אפשר לראות את זה בקלפיות, הרי יש פיזור של הקלפיות, אפשר לראות בריכוזים חרדיים, והיום זה יותר קל, כפי שנאמר, הם מרוכזים בכמה מקומות, אז גם הסיפור של האנשים, שזה דבר בין האחד החידות, התופעות המרתקות ביותר במה שקורה, מה יקרה בעוד 5 שנים ו-10 שנים, אני לא יודע, אבל אני חושב שזו תופעה שצריך לשים אליה לב. והדבר האחרון שאני רוצה להזכיר בהקשר הזה, מכיוון שהזמננו קצוב, זה כל הסיפור שכתבו עליו גם הרבה. מצד אחד, הדיבור של החרדים בלשון הדמוקרטית. אז זה נכון שהחרדים, אולי הם לא דמוקרטים, שאני שומע אותם מתחילים לדבר על שוויון ועל חופש ביטוי, עצם השימוש במילים האלה, חופש הביטוי למי שלא יודע, וכולם פה בחדר יודעים, לא נזכר לא בתנ"ך ולא בגמרא ולא בספרות הפוסקים, ואותו דבר מילה דמוקרטיה, והם משתמשים, המינוח, השפה בסופו של דבר משקפת תרבות, גם לא מדברים ביידיש, המעמד של העברית כעברית, כשפה שפעם הייתה לשון קודש, זה תופעות שאנחנו חיים בתוכן, אנחנו לא מרגישים שהם קורים, אז הדבר הזה כמובן משקף שוב את המעבר של החברה החרדית. אם דיברתי על ההנהגה החרדית, זה שוב דבר שכתבו עליו הרבה בשנים האחרונות, אז מה שהיה פעם דעת תורה, והזכיר פה ידיד את החזון איש, וכל הדבר שחברת הלומדים, אז היום דעת התורה, תמיד אני, ובזה אני אסיים בסיפור הזה, סיפור שהוא כבר הפך להיות חלק מהקנון החרדי, שפעם באו לשאול את שבעת מועצת החכמים ששס הייתה צריכה לדון בהצטרפות לקואליציה, בשאלה מאוד מאוד פוליטית, מאוד הרת משמעות, וחברים בראשותו של הרב עובדיה יוסף, זכרו לברכה, התכנסו בחדר, וישבו של כל החכמים, ובחדר הסמוך חיכה להם, שהמזכיר המועצה הוא הנוסק אליה, אריה דרעי, והוא הלך לנוח בחדר הסמוך, ואז כבר בא משומר, האם מועצת החכמים כבר החליטה, אז אומרים לו, מועצת החכמים ישנה פה בחדר הסמוך. וזה דבר, שוב, תופעה שאנחנו חושבים עליו, אבל היא תופעה שמשקפת היום במידה רבה, זה יכול להיות הלכת של הרב קניבסקי, זה יכול להיות הנהג של הרב אלישיב, זה יכול להיות, הם האנשים שבאמת מקומים, כלומר, חכמי התורה, העניין הזה של הסמכות אחת הלכה ואיבדה את מכוחה, למה זה יוביל, שוב, מבחינת השינויים שעובר את החברה החרדית, כמובן שבין השאר זה יכול להוביל, אחר שאותה דת מסתגרת, ואם ידיד דיבר על המכשיר הזה, שכמובן הוא מאוד משמעותי, והמחשב, הכניסה של המחשב החברה החרדית, זה משנה עולמות הדבר הזה. ולכן, במשפט אחד, אני חושב שאנחנו חיים בהתהוות, זאת אומרת, אפשר לראות את זה כרצף, אבל יש בהחלט תמורה שהיא הרבה יותר מאשר איזה שינוי נקודתי, בהרבה מאוד נקודות, הנשים, החרדים העובדים, הישראליזציה של החברה החרדית, האם זה יוביל להכרה שלהם בתפיסות ליברליות, הכרה במפורש ומשתמע, זה ימים יגידו, אבל אין ספק שאנחנו נמצאים בעיצומו של תהליך, שהוא תהליך שהוא שובר שוויון, וזה לא עוד איזה פרק קטן בתהליך מתמשך.